הנושא של השיחה שלנו היום הוא איך צריך להתנהל ולהתנהג ראש ממשלה בישראל. אני רוצה אבל לפני זה להגיד מילה על אירועי אתמול. מה שראינו אתמול בהצבעה בכנסת, זו תחילתה של ברית ישראלית חדשה. מתוך הכאוס והמאומה והשקרים, נוצרת ברית שלא עוסקת כבר בימין ושמאל ומרכז, אלא בניסיון לשמור על מדינת ישראל. חברי הכנסת מהקואליציה, שנכנסו מאחורי הפרגוד והצביעו בעד חברת הכנסת קרין אלהרר, לא עברו מפלגה, לא קיבלו שום הבטחה. הם עשו את זה כי הם אנשים הגונים, והם לא מוכנים יותר להיות חלק ממנגנון ההרס של החברה הישראלית, ואני מלא הערכה לזה. אנחנו נמשיך לעבוד איתם כדי להבטיח את שלומה של הדמוקרטיה הישראלית. חלק מהם אומרים לנו, גם בהצבעה גלויה, אנחנו לא נשתף פעולה עם מה שפוגע במדינת ישראל, אנחנו לא נבחרנו לכנסת כדי לשרת את הקיצוניים והמשיחיים. הברית הישראלית הזו היא עתידה של המדינה. רוב ישראלי, לאומי, ליברלי, הגון, לא מושחת, שפועל למען הביטחון, להורדת יוקר המחיה, לחיזוק היחסים הבינלאומיים שלנו, ובעיקר ברית ישראלית של אנשים שהחליטו לוודא שהעם הזה לא נקרא לגזרים. עד כאן אירועי אתמול, כמו שאומרים פעם, תמשיכו לעקוב. עכשיו אני חוזר לנושא שעליו באתי לדבר, במה עוסק ראש ממשלה בישראל, מה עושים בתפקיד הזה. חמישי באוגוסט שנה שעברה, יום שישי, לקראת אחת בלילה, זה יום פתיחת מבצע עלות השחר. אני ראש הממשלה, אנחנו בחדר הקבינט בקריה, סביב השולחן, שר הביטחון גנץ וראש הממשלה החליפי בנט, ורמטכ"ל, ראש אמ"ן, ראש אגף מבצעים, ראש השב"כ, ראש המוסד, מפכ"ל המשטרה. בשעה הזו אנחנו כבר יודעים שמכת הפתיחה של המבצע היא הצלחה מסחררת, חיסלנו אז את טייסר אל-ג'אברי, מפקד החטיבה הצפונית של הג'יהאד האיסלאמי, יש לנו מודיעין מדויק על חאלד מנצור, שהוא מפקד החטיבה הדרומית, ברור לנו שהוא יחוסל תוך שעות מה שבאמת קרה. החמאס מורתע, לא מתערב, אנחנו באפס נפגעים. אז באחת בלילה אני אומר לכולם, כולכם עכשיו בפקודה הולכים לישון כמה שעות. אנשים עייפים עושים החלטות רעות. יש לנו מחר, יום לא פחות עמוס, מי שגר קרוב שילך הביתה, מי שלא סוגר טלפון, מוצא מיטה, הולך לישון כמה שעות. אנחנו יורדים לחנייה, ואז אני עוצר את הצוות שלי, שזה אנשים שהולכים איתי הרבה שנים, אני אומר להם, תעמדו סביבי רגע בעיגול, אני רוצה להגיד לכם משהו. והם עומדים סביבי, אני רואה בזווית העין, בקצה החנייה את הרמטכ"ל דאז, אביב כוכבי, שהוא איש סקרן, עומד, מסתכל, נסה להבין מה קורה שם. ואז אמרתי לצוות שלי, אני רואה שאתם בעננים. אתם מאושרים מההצלחה, אתם מאושרים מזה שאני מוביל מבצע צבאי מורכב כראש ממשלה, כי חיכיתם לזה הרבה זמן. אז אני רוצה לסדר לכם את הראש, מה באמת קרה פה היום. מה שקרה פה, זה שנהרגה ילדה בת 5. לא ידענו שהיא תהיה שם. אבל עד יומי האחרון אני אצטרך לשאת את זה איתי. אני שלחתי את הצהל למבצע הזה, אז אני אחראי לזה. ואמרתי להם, אני עומד מאחורי כל ההחלטות שעשינו פה, ואם הייתי צריך, הייתי עושה את כולן מחדש, בדיוק אותו דבר, אבל נהרגה ילדה בת 5, ועם זה אתם תלכו היום הביתה, לא עם ההצלחות. אז אם אתם רוצים לדעת מה התפקיד הראשון, המרכזי והחשוב ביותר של ראש ממשלה, זה זה. הוא אחראי. הוא לוקח את האחריות על עצמו, הוא לא בורח ממנה, הוא זה שיחיה עם ההשלכות. מתוך אותו חדר, אני אומר לכם, אין צבא בעולם שעושה מאמצים יותר גדולים מצהל, כדי להימנע מפגיעה מחפים מפשע. בטח ילדים. אין לכם מושג כמה זמן ומאמץ השקענו בזה. לא תמיד זה מצליח. זו מלחמה, זה לא בתנאי מעבדה. אם ראש הממשלה לא יוצא בגלל זה למבצע, שמגן על אזרחי ישראל, הוא לא קשיר. אבל אם לא אכפת לו שילדים מתים, הוא גם לא קשיר. ראש ממשלה בישראל הוא מכונה לקבלת החלטות. הוא לוקח בכל יום נתון יותר החלטות קשות ממה שרוב האנשים לוקחים בכל ימי חייהם. אלה החלטות בכל התחומים. ביטחון, כלכלה, חברה, פוליטיקה, הן החלטות מאוד שונות, בתחומים מאוד שונים, אבל יש להן דבר אחד משותף. אלה החלטות קשות.
כל החלטה שלו, כל דילמה שהוא יעסוק בה, היא דילמה שהיא מקסימום 51% מול 49%. למה? כי ב-52% מול 48% כבר אין התלבטות וכבר לא צריך אותו. המערכת תדע לפעול לבד. הסיבה שהוא כל היום מתמודד עם דילמות קשות ולוקח החלטות קשות, היא שהחיים במדינה, ברמת המדינה, בנויים מערכים שמתנגשים. כל הערכים הבסיסיים של חיינו, הם ערכים שיש להם ביניהם סתירה. ביטחון וזכויות אדם זה ערכים שמתנגשים. כלכלה חופשית ועזרה לחלשים, ערכים שמתנגשים. מדינה יהודית ודמוקרטית זו סתירה. איך מדינה יכולה להיות דמוקרטית אם היא רק של אנשים מסוג אחד? האם חופש הביטוי כולל את הזכות לשקר? האם בבית ספר דתי מותר לדון בשאלה אם אלוהים קיים או לא קיים? קחו נושא כמו ביטחון וזכויות אדם. לפעמים בשביל לעצור מחבל אחד, לעצור פיגוע אחד, אתה עושה סגר על מיליוני אנשים שלא עשו שום דבר רע. זו דילמה. עשיתי את זה יותר מפעם אחת, אבל לעולם לא בקלות ראש. קחו את הכלכלה, היא מלאה דילמות כאלה, מלאה בערכים שמתנגשים. כולנו סובלים מיוקר המחיה, הדור שלכם, של הצעירים יותר פה, קורס. אתם תהיו הדור הראשון של ישראלים, שיהיו יותר עניים מההורים שלהם. יש דבר אחד שהוריד את יוקר המחיה ברגע, וזה לפתוח את השוק לתחרות מלאה, להוריד את כל ההגבלות על היבוא. יגיעו גבינות זולות מרומניה, וחמה זולה מפולין, וירקות זולים מטורקיה. יוקר המחיה ירד, העגלה שלכם בסופר תעלה מאות שקלים פחות. יתפנה לכם כסף, תוכלו לנשום. שזה ישמע טוב. רק תסתכלו רגע על ההשלכות. זה יחסל את החקלאות הישראלית. הרפתות הקטנות יסגרו ראשונות, אחרי זה מגדלי הפלפלים בבקעה ומגדלי התפוחים ברמת הגולן, ואחרי זמן קצר תנובה תפטר אלפי אנשים, ושטראוס תפטר אלפי אנשים, כולם אנשים קשי יום, מרוויחי משכורת מינימום, כל הענף ימות. יש עוד בעיה. אתם יודעים למה הירקות בטורקיה זולים יותר? משתי סיבות. הראשונה, כי השכר שם הרבה יותר נמוך, אז אנחנו בעצם לוקחים עבודה מישראלים ונותנים אותה לטורקים. סיבה שנייה היא שאצלנו יש חוקים שנוגעים להגנת הסביבה. ישראל היא חלק מהעולם המודרני, יש לה חוקים נגד זיהום הסביבה, זה מייקר את כל התהליך. זה גורם לזה שהתוצרת החקלאית הישראלית יותר יקרה. אתם רוצים להציל את כדור הארץ? יש איזה מחיר. אז אנחנו מטילים על החקלאים חובה לשלם לעובדים שכר הוגן, וחובה לקיים תקנות איכות סביבה מחמירות ויקרות, ואז נייבא להם על הראש תוצרת חקלאית זולה ממדינה שבה אין את כל החוקים האלה? באיזה עולם זה מעשה הגון? ולמה בעצם אנחנו מעודדים מדינות אחרות לא להתחשב באיכות הסביבה? אז אם אתם רוצים לדעת מה התשובה לדילמה הזו, התשובה היא שאין תשובה קלה. יש תהליך ארוך, לא פופולרי, שבסופו צריך להגיע לרפורמה מוסכמת, שבסופה אף אחד לא יהיה מרוצה. והמשימה שלי היא לוודא שביום שבו יגיעו לתוצאה הזו, שהיא מסובכת ומכוערת ולא פופולרית, יביאו אותה לראש ממשלה שמסוגל לקחת החלטה קשה וכואבת. זה לא המצב היום. זו הסיבה שאני נאבק כדי שנחזור לשם מה שיותר מהר. במה עוסקת ממשלה? במה עוסק ראש ממשלה? הוא עוסק באינטרסים סותרים ובמשאבים מוגבלים. זה העיסוק. יש לכם 100 שקל. יש לכם ילד בפריפריה. למה תיתנו לו את הכסף? לארוחה חמה בצהריים או לשיעורי העשרה באנגלית? 50-50 זו לא תשובה. תביא עוד 100 שקל, זו לא תשובה. אתה צריך להתמודד עם הדילמה. אי אפשר ללמוד אנגלית אם אתה רעב, אי אפשר להתקדם בחיים בלי אנגלית. על מה הולכים? אני הולך על האנגלית. ישראל היא מדינה שבה יש מוביליות חברתית מהנמוכות בעולם. בעיניי זה נתון נורא, זה אומר שבמדינה שלנו, אם נולדת אני, אתה תמות אני. אני לא מוכן לקבל את זה. בעיניי ללכת על האנגלית זו החלטה איומה אבל נכונה. כי זו הבעת אמון באנשים הצעירים האלה. הם לא פחות מוכשרים מהילדים במרכז. התפקיד של המדינה הוא לתת להם כלים.
לא תהיה להם ארוחה חמה, יהיה רק סנדוויץ', אבל הם יקבלו הזדמנות לנצח את השיטה. והדילמה לא נעצרת שם. יש במדינת ישראל מאות אלפי תלמידים שההורים שלהם אומרים לנו, אנחנו לא רוצים שהם ילמדו אנגלית. אנחנו רוצים שהם ילמדו תורה. נניח שאתם לא מסכימים עם זה, אני בטח לא מסכים עם זה. האם באמת למדינה מותר לפעול בניגוד לעמדת ההורים? האם מדינה דמוקרטית יכולה לטעון שיש לה סמכות על הילדים שגוברת על הסמכות של הוריהם? אז מול אינטרסים סותרים ומשאבים מוגבלים, ראש ממשלה בישראל הוא אדם שעושה החלטות קשות בתנאים שהם אף פעם לא אופטימליים, ומגיע לתוצאות לא מושלמות בעולם לא מושלם. ומעל זה יש את הדילמה שכל ראש ממשלה מתמודד איתה ואף אחד לא אוהב לדבר עליה. וזה מה יגידו. לא מה האמת, לא מה העובדות, אלא מה יגידו על האמת והעובדות. איך תתמודד עם העיוותים והשקרים. אף אחד לא רוצה להודות שזה יכול להשפיע על ההחלטות שלו והאמירות שלו, אבל זה שם תמיד. וחלק מהדילמה זה איך מוודאים שזה לא ינהל אותך. כשנעמתי בעצרת הכללית של האום, הבמה הכי גדולה בעולם, שידור ל-193 מדינות. דיברתי על זה שאסור לנו לוותר על פתרון שתי המדינות. 100% מהיועצים שלי היו נגד. הם אמרו לי שלהעלות את זה בתקופה של בחירות זה טירוף. למה זה טירוף? כי מישהו יישב בטלוויזיה ויצעק שאני שמאלני. וזה לא משנה מה אני אגיד באמת, כי הרי הצגתי שם את כל המורכבות של הנושא. יגזרו לי את המשפט האחד מתוך הנאום והשתמשו בו נגדנו. אל תזלזלו בטיעונים שלהם. הם אנשי מקצוע והיו להם טיעונים חזקים. אמרו, תזכור, זה מה שתמיד אומרים עלינו. שנתניהו יעשה הכל ויגיד הכל כדי לנצח בבחירות, ואתה מתעקש פה על איזה אמת שלא חייבים להגיד אותה דווקא עכשיו, זאת בדיוק הבעיה שלנו. שבשביל איזה ערכים נאצלים שלא מעניינים אף אחד, תמיד אנחנו מפסידים בסוף. ועל זה אני אמרתי להם שהסכנה הכי גדולה שיש בפוליטיקה היא שתהפוך להיות מה שאתה שונא. שתהפוך להיות מה שאתה נלחם נגדו. אני לא הלכתי לפוליטיקה ולא הפכתי להיות ראש ממשלה כדי להיות כמוהו. אני הלכתי לשם כדי שתהיה למדינת ישראל אלטרנטיבה. ישראל הייתה פעם, לא נורא מזמן, מדינה שייצגה משהו. ייצגה מוסר וצדק. ואת הגורל היהודי ואת השכל היהודי. וייצגה את היכולת להיות דמוקרטיה ליברלית גם בשכונה הכי גרועה בעולם. בנינו כלכלה מדהימה וכיבדנו את האויבים שלנו, והזהות שלנו לא הייתה רק לפי ביבי או רק לא ביבי. כי לא היינו שטחיים ולא התמכרנו לשנאה. האמנו בידע ובמדע ובחינוך. ובמקום כל הזמן להאשים אחרים, לקחנו אחריות. זו ישראל שאני מאמין בה. זו ישראל שאני מקדיש לה את חיי. אז נסעתי לעצר את האום ועליתי על הבמה ואמרתי את מה שאני באמת חושב. לא בגלל זה הפסדנו בבחירות, אבל היה לזה מחיר. אם אתה לא מוכן לשלם את המחיר, אתה במקצוע לא נכון. אני לא אומר שצריך כל הזמן להגיד הכל, אני פוליטיקאי, אני לא קדוש. אבל אם אתה עומד על הבמה הכי גדולה בעולם ולא אומר את מה שאתה מאמין בו, אתה לא ראוי. אז עכשיו עמדתי גם פה על הבמה הזו ואמרתי לכם מה שאני מאמין בו. תודה רבה שהקשבתי.